אוקיי בנות, היום אנחנו נכין לק לציפורניים מאוד פשוט וקל, לציפורניים גם קצרות וגם ארוכות. מה שאני צריכה זה בעצם לק באיזה צבע שאתם בוחרות, רצוי שהוא יהיה כהה, לק לבן, לק שחור, ולק שקוף לא חובה אבל רצוי, ומנקד. אם אין לכם מנקד אפשר להשתמש גם בכיסה. אוקיי, אנחנו לוקחים את הלק הכהה שבחרנו, ומורחים שכבה אחידה על כל הציפור. רק שנייה. אוקיי, בנות. עכשיו אנחנו לוקחים את הלק השחור שלנו. אני בגלל שהוא לק עם מזרק, אז אני משתמשת במכחול דק. אוקיי, אם יש לכם אבל לק שחור עם מכחול זה גם טוב. בדרך כלל הלקים האלה באים עם כמו מחטים קטנים כאלה, שאם זה נסתר אפשר לפתור. לוקחים את המכחול ואני מציירת קווים דקים לאורך הציפור. משהו כזה, רק לאורך כל הציפורן. עם רווחים כמובן בין כמותו. זה יוצא בערך בין 3 ל4 קווים. בצורה כזאת. אנחנו לוקחים את המנקד שלנו ועושים עיגולים בצבע שחור, כמובן עם מרחק בין עיגול לעיגול. צריך להשתמש במנקד קצת גדול. וחשוב שיהיה מרווח בין עיגול לעיגול, תכף תבינו למה. משהו כזה. הנה. עכשיו אנחנו משתמשים בלק הלבן שלנו ובמנקד. ואנחנו משתמשים בצד השני של המנקד שלנו, שבדרך כלל יותר קטן, לעשות נקודות קטנות בין הנקודות השחורות הגדולות שעשינו,
הנה. יש לנו משהו כזה, פשוט וקל ומתאים לכל הסוגים של הציפורניים. מה את עושה? אז אני מקווה שנהנתם, ואל תשכחו לעשות לייק.